השבוע צוין ברחבי העולם יום הצרכן הבינלאומי. באמצעי התקשורת הישראלים לא נשמע כמעט שום אזכור ליום זה. יצאנו לרחוב לשאול מה יודע האזרח הישראלי על זכויותיו הצרכניות. לא יודע, מבחינה שאני קונה דברים, כאילו מה, זאת אומרת... לא שמעתי על זה, ביום הצרכן. זה יום שאמור איכשהו באיזושהי צורה לשמור עליי. יום הקניות! האמת היא שלא ידעתי. זה נשמע הגיוני. לא, מה זה יום הצרכן, לא יודעת. והנה כמה זכויות שארגון הצרכנים הבינלאומי שישראל חברה בו הגדיר. הזכות לקבל מצרכים ושירותים בסיסיים וקיומיים, הזכות לבטיחות ולבריאות, קרי הגנה מפני מוצרים שאינם בטיחותיים, הזכות לקבל את כל המידע על המוצר, מרכיביו, אופן הייצור, מדינת הייצור ותנאי העסקה של עובדי הייצור. מילה צרכן באה מהמילה צריך. של מה אדם צריך בהקשר של צרכנות. זה משהו שהוא לא נקבע על ידיו. כל השנה אנחנו כל כך הרבה קונים דברים שבכלל, בכלל לא זקוקים, אבל קונים. אחת הזכויות של הצרכן שאנחנו שואפים לקדם היא הזכות לא להיות שטוף מוח באמצעות הפרסום. אנחנו מנהלים מאבק לצמצום השילוט במרחב הציבורי, שהוא שילוט בכפייה. מבחינת איפה הם יוצרו, אנחנו יודעים מה הטעם שלהם. אני תמיד חשבתי ששוואפס זה כן שלנו. אני לא יודע. מוצר איכות מבית יפאורה. לא יודע מה זה אומר. הייתה ועדיין קיימת מגמה די נרחבת להעלים מידע אמיתי ככל שאפשר מהמוצרים, ולשים על המוצר כמה שאפשר ביותר גדול את המידע שהיצרן רוצה. אם הקהל הנהנתני של תל אביב היה יודע באיזה תנאים מועסקים עובדי המטבח, כמה שעות עובדים שוטפי הכלים, אני בטוחה שהוא לא היה בוחר ללכת לשם שוב. יש מין אווירה ציבורית שכולנו צרכנים, אבל לא כולנו צרכנים כל הזמן. הפרסום הופך אותנו לצרכנים, לפעמים בעל כורחנו, והמון פעמים בניגוד לטובה שלנו, בניגוד לאינטרסים שלנו. הוא משכנע אותנו לקנות מוצר אחד ולא מוצר אחר, למרות שאנחנו צריכים את המוצר האחר. הוא משכנע אותנו לקנות מוצר שאנחנו לא צריכים בכלל. המטרה המרכזית של התו החברתי היא בעצם לעודד את קהל הצרכנים, הקהל שמבלה במסעדות, בבתי קפה, לחשוב על עוד קריטריון, לחשוב על עוד אלמנט בדרך שלו לבית הקפה. לא רק על האוכל, הייצוב, האווירה, אלא על מי שוטף אחריו את הכוס, מי מגיש לו את הצלחת. האפשרות שלנו להשפיע על העולם כצרכנים, היא הרבה יותר גדולה מאשר האפשרות שלנו להצביע כאזרחים במדינה דמוקרטית. כלומר, הסטטוס הצרכני שלנו הוא הרבה יותר בעל כוח מאשר הסטטוס האזרחי במדינה דמוקרטית. ולכן אני חושב שגם המחויבות שלנו כצרכנים היא להיות הרבה יותר ערניים לאיך אנחנו מוציאים את הכסף שלנו ומה אנחנו רוכשים באמצעותו ולמי הכסף הזה מגיע ואת מי הוא משרת. ובאותה מידה אני חושב שזכותנו כצרכנים לקבל את כל המידע שיאפשר לנו לעשות את הבחירות האלה. אני לא באה לתת צ'פחה, כל הכבוד גבר, לבעל עסקים ששומר על החוק. זאת אומרת, הוא לא עושה משהו שהוא מעבר, הוא לא עושה משהו שהוא אקסטרה שצריך לזכות אותו באיזשהם נקודות חיוביות. מצד שני, המצב בשוק, הרבה יותר אני יודעת את זה היום מאשר בעבר, הוא מאוד רע. זאת אומרת, עדיין אנחנו מצויים במצב ששוטפי כלים מקבלים 15 ו-16 שקל לשעה. הם עובדים הרבה דרך עובדי... דרך סרסורים נקרא להם, חברות קבלן. יש לנו את התו החברתי, כן? מה שהולך לקרות זה שאנחנו נחלק יחד עם החשבונות את הדבר הזה, לתרום על ידי סיוע כספי, ציוד, בעיקר זמן להתנדבות, למען פליטי דארפור. כן, זה התו החברתי הביא לנו, ואנחנו דור עסק שעובד איתם נחלק את זה. היום בתל אביב יש בתי עסק מצוינים שהצטרפו לרשימה, אפשר לשתות בירה טובה, לאכול פסטה מצוינת, ליהנות מקפה טוב, בבתי קפה והמסעדות הטובות ביותר בתל אביב שיש להם תו. בעולם שנשלט על ידי תאגידים שמעודדים אותנו לצרוך ללא קשר לצרכים האמיתיים שלנו, לא פלא שיום הצרכן הבינלאומי שדרכו ניתן לממש את זכויותינו האזרחיות נשאר בארון.